מאוחר יותר היום תעלה כאן הצעת חוק שלנו שמדברת על זה שיש 400,000 ישראלים שלא יכולים להתחתן במדינת ישראל. אין להם איך. כל שנה ושנה 10,000 ישראלים לערך, לפי הלמ"ס, נוסעים לחוץ לארץ כדי להתחתן במה שזכה לכינוי נישואי קפריסין. רק עכשיו אין קפריסין. אין לאן לנסוע. אז עכשיו גוזלים מהם אפילו את האפשרות הזו. ישראל עוברת להיות מדינה ששוללת מהאנשים את הזכות הכי יסודית שלהם, זה להתאהב ולהתחתן. אני הייתי השבוע 30 שנה נשוי, אדוני היושב-ראש. מזל טוב. תודה רבה. מדובר בדרך ארוכה, אבל צריך להתחיל אותה איפשהו. ולפיכך, אנחנו מעלים כאן הצעת חוק שאומרת, אם אי אפשר לנסוע לחו"ל, הלכו לשגרירות, יש שגרירות, השגרירות הנורווגית, מוכנות לחתן ישראלים שאין להם איך להתחתן ברבנות. אנחנו לא מנסים לבטל את הרבנות, אנחנו לא פוגעים באף אחד, רק מוכרחים לתת פתרון ל-400,000 ישראלים שמדינת ישראל פשוט מתעללת בהם. אז צריך להפסיק את ההתעללות הזו ולאפשר לאנשים האלה לגשת למתחם השגרירות, לעשות טקס קטן, להגיד, אני אוהבת אותך, אתה אוהב אותי, אנחנו מתחתנים, מקימים משפחה בישראל, נגדל בה את ילדינו, נקשור את גורלנו זה בזו, ובמדינת ישראל אי אפשר להמשיך להתעלל ב-400,000 אזרחים ישראלים, כשהסיבה היחידה שזה קורה זה כרגיל הפוליטיקה של הקואליציה.